השנה האחרונה פרסמנו בשומרים סדרת כתבות שחשפה דליפות ותקלות סביבתיות של קצא, חברה ממשלתית שמובילה נפט מאילת ועד חיפה. אחת הטענות שנשמעת בעד קצא היא שהתועלת למדינה שווה את הסיכון לסביבה, אלא שכל עוד הדוחות הכספיים של החברה סודיים, כמו רוב מה שקשור לקצא, קשה מאוד לבחון את הטענה הזו. בינתיים החלטנו לעשות משהו בצד של הסיכון. במשך שנה נאבקנו יחד עם התנועה לחופש המידע, כולל בבתי המשפט, כדי לקבל מהמשרד להגנת הסביבה רשימה מקיפה ככל שניתן של הדליפות המוכרות והתקלות המוכרות של קצא והפעולות שהמשרד נקט בעקבותיהם. התוצאה של המאמץ הזה היא מפה אינטראקטיבית ראשונה מסוגה, שבעצם ממפה עשרות תקלות של החברה. בין אם מדובר בדליפות יבשתיות, בזיהומי ים או אפילו במפגעי ריח חריפים מאתרי החברה שקורים מזמן לזמן. אתם מוזמנים להסתכל במפה ולבדוק מה קרה ליד הבית שלכם. אנחנו מבטיחים לעדכן ככל שנגלה הדליפות חדשות.